בסדר? בלי שוער. לכל אחד מכם אתם יוצאים בטור. אבל אני הבאתי כפפות. לא עכשיו אולי. כל אחד מכם יוצא בטור, שימו לב, רועי. בלי לגעת, לא בכדורים ולא בקונוסים, צריכים לעקוב. אוקיי? ניסים אחורה, לא יצא. עכשיו, שים. מי שנוגע או בכדור או בקונוס, פסול. בסדר? אנחנו נעשה סיבוב ניסיון, לא פוסלים אף אחד עדיין, ומהסיבוב השני. אוקיי? לא נוגעים, לא בכדור ולא בקונוס. לא, כרגע ניסים אני רוצה. כולם הבינו? רום, הבנו? לא נוגעים, לא בכיפה, לא בכדורי טניס ולא בקונוס כתום. 10 שניות יש לכל שחקן. איזה כיפה? אין כאן בכלל קונוס. כיפה. צא, 1, 2, 3, אסור לו לגעת בכלום ובסוף הוא צריך להפקיע. 4, 5, יש גול, סוף הטור. צא זיו. 1, 2, 3, צא. צא רועי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, יש גול. הלאה, צא. 1, 2, 3, וואט, כמעט נגע, זה כמעט נגע. שים לב, צא. שלום. צמוד לרגליים, צמוד לרגליים. יופי. אבל אני 7, רציתי שאני לא 8, אפריע. כולם הפקיעו בינתיים. צא רום. די, כדור. 2, אילי, כדור, אין שוער. 3, אסור שילה, אסור שילה. תקן. צא רום. יש גול, מצוין. מי עכשיו? ליאם, צא. לא לבעוט. 5, 6, יופי. סיב אחרון. צא. אני רוצה להיות אחרון. אילי עוד לא עשה, אילי עוד לא עשה. יש לנו פסילה ראשונה, זיו. לא נוגעים בכדורים. הלאה, תן גול בסוף, תן גול. רום, סוף הטור. אילי עוד לא עשה, רד. אילי. אילי, בוא. לא נוגעים, לא בקונוסים כתומים ולא בכדורי טניס. צריך לעבור בפנים ולתת גול. זוזו מסביב, רום. 2, 3, 4, לא פגעתי, זה זיו פגע.